שלום לכולם, ערב טוב. שמי לינה דה שילטון, אני המנכ"לית של מכון צוקרמן בישראל. אנו שמחים לחבור לסיינס דברות פעם נוספת לסדרת וובינרים חשובה זו, קול קורא למדענים ישראלים לחזור ארצה. הערב אנו מארחים מפגש שמיני בהובלת מכון ויצמן למדע, מפגש אחרון חביב. אני שמחה מאוד להציג את פרופסור אלון חן. פרופסור חן הוא חוקר מוח במכון ויצמן, מכהן כנשיא מכון ויצמן למדע מסוף שנת 2019. מעבדתו במחלקה למדעי המוח במכון מתמחה בחקר המנגנונים המוחיים וההתנהגותיים של תגובת הלחץ, סטרס, כבר יותר מ-20 שנה. לפני מינויו לנשיא המכון, כיהן כראש המחלקה למדעי המוח במכון, כדירקטור במכון מקס פלנק לפסיכיאטריה במינכן, ועמד בראש המעבדה לניורופסיכיאטריה נשיאותית ניסיונית, תודה, וניורו גנטיקה התנהגותית. שומעים את רמת הלחץ אצלי? לא. מעבדה משותפת למכון מקס פלנק ולמכון ויצמן. פרופסור חן קיבל תואר ראשון במדעי החיים ותואר שני במנהל עסקים מאוניברסיטת בן גורן בנגב, ובמכון ויצמן עשה מסלול ישיר לדוקטורט. את עבודת הפוסט-דוקטורט הוא עשה במכון סאלק למחקרים ביולוגיים בקליפורניה, שם החל לחקור תהליכים מוחיים אשר מבקרים מצבי לחץ נפשי וחרדה. בשנת 2005 חזר למכון כחוקר בכיר במחלקה לניורוביולוגיה וזכה במלגת אלון, המלגה הישראלית היוקרתית ביותר למדענים חוזרים. כמובן, לפני עידן מלגת צוקרמן. פרופסור חן היה מופקד על הקתדרה הפרופסוריאלית לניורוביולוגיה על שם ורה וג'ון שוורץ, והיה הראשון לעמוד בראשה. פרופסור אלון חן ידוע ביכולתו לתאר תהליכים מדעיים מורכבים בלשון שווה לכל נפש, ביחסי האנוש הטובים שהוא משרה סביבו, בכושר המנהיגות שלו וביכולתו לזהות הזדמנויות ולתרגם אתגרים לפתרונות חדשניים. הוא גם משקיע זמן ומאמץ בחינוך מדעי והנגשת מדע לציבור הרחב. תודה פרופסור חן, חן על השתתפותך הערב. אני שמחה וגאה להציג את דוקטור יעל קירו, ראש המעבדה לגיאוכימיה איזוטופית במחלקה למדעי כדורי הארץ וכוכבי הלכת במכון ויצמן. כוכבת בפני עצמה. יעל החלה את לימודיה לתואר ראשון ושני באוניברסיטה העברית וחקרה הידרולוגיה של מי תאום. את הדוקטורט סיימה גם באוניברסיטה העברית בנושא יחסי הגומלין בין המים בין ים המלח לאקוואפרים הסמוכים אליו. את השתלמות הפוסט-דוקטורט עשתה דוקטור קירו באוניברסיטת קולומביאן בניו יורק וחזרה ארצה בשנת 2019. במעבדתה מכוונת יעל להרחיב את מחקרי האקוואפריים והשפעתם על ערכי מי האוקיינוסים. נושא הכימיה של האוקיינוס אינו בעל חשיבות רבה ומתקשר ישירות למערכת הפחמן, לאקלים ולקשר בין שינויי האקלים והאוקיינוס. אקוואפריים חופיים לא נחקרו באופן מלא, מכיוון שהמנגנונים המשפיעים על זרימת מים מתוקים ומלוכים מאקוואפרים לים הינם רבים ומורכבים. לכל מנגנון קנה מידה מרחבי וזמני הייחודי לו והשונה משל האחרים. לכן כל מנגנון משפיע על יסודות שונים בצורה שונה. בקבוצתה של יעל מנסים להפריד בין המנגנונים השונים על מנת לכמת את תרומתו היחסית של כל מנגנון למאזן של כל יסוד ויסוד. וכך לסלול את הדרך להבנת התרומה של האקוואפרים החופיים לאוקיינוס. מכון צוקרמן פועל ותומך בקידום נשים במדע, כמו גם מכון ויצמן. עד כה מתוך 44 מעבדות שהמכון תמך בהם, 19 הוקמו על ידי נשים, כולל מעבדתה של יעל. המנחה שלנו לסדרת הוובינרים היא דוקטור שירה ברור, חוקרת במעבדה במרכז למדעי המוח באוניברסיטה העברית, ומשתמשת בכלים של ניורו-אימג'ינג כדי לחקור את הבסיס המוחי של התנהגות ספונטנית, תפיסה וזיכרון. שירה סיימה את הפוסט-דוקטורט במרכז לניורו-סיינס ב-NYU. פרופסור אלון חן, הבמה הווירטואלית כולה שלך. בבקשה ותודה. תודה רבה, לינה, שירה, יעל, ערב טוב לכולן, לכולם, תודה שהצטרפתם. אז לפני שאני נותן ליעל את הבמה לספר קצת מהחוויות שלה, אני אספר מעט על מכון ויצמן. אני יודע שאנחנו האחרונים בסדרה של הוובינרים, ומכון ויצמן אכן זה מקום מעט שונה מאוניברסיטאות.
אנחנו למעשה מכון מחקר, לא אוניברסיטה, מהסיבה הפשוטה שלמעשה אין אצלנו תואר ראשון, רק סטודנטים לתארים מתקדמים, מאסטר ו-PhD וכמובן פוסט-דוקטורנטים. סביבה מאוד בינלאומית, המכון הוא מאוד בינלאומי, למעשה 70% מהפוסט-דוקטורנטים במכון ויצמן הם מגיעים מ-40 מדינות, לא ישראלים, ובערך 30% מהסטודנטים שלנו, דוקטורנטים ומאסטרנטים, גם הם בינלאומיים, השפה הרשמית היא אנגלית, זאת אומרת, כמובן כל ההרצאות, האימיילים, כל ההתנהלות נעשית באנגלית או גם באנגלית. אנחנו מכסים את כל מגוון התחומים במדעי הטבע והמדעים המדויקים. למעשה יש לנו 19 מחלקות, 5 פקולטות, 2 שנקראות ביולוגיה וביוכימיה, אבל למעשה הן מכסות את כל תחומי מדעי החיים והתחומים הביו-רפואיים. בנוסף יש פקולטה לפיזיקה, מתמטיקה ומדעי המחשב וכימיה, אבל יש בעיקר את כל מה שבין אותם תחומים, וזה למעשה אחד החוזקים של מכון ויצמן. אנחנו מאוד מאוד משתדלים שהגבולות בין אותן מחלקות, בין אותן פקולטות, יהיו גבולות מטושטשים או לא ברורים. אנחנו מאוד אוהבים לקלוט אנשים שמדענים, מדעניות, שעברו הכשרה בפיזיקה לדוגמה, והם עובדים בסרטן, הם עובדו, גדלו בתחומים של מתמטיקה, מדעי המחשב, עובדים בכימיה או באסטרופיזיקה וכדומה, וזה למעשה חלק מהפילוסופיה שלנו, ואני רוצה לדבר על זה כמה דקות, מה הופך באמת המכון למוסד מאוד מיוחד, מוביל, כמובן לא רק בסביבה הישראלית, אלא בסביבה העולמית בכלל, וכמובן אני אשמח, שירה תנהל את השאלות, אבל אני אשמח כמובן לענות על כל שאלה שיש. אז מה הפילוסופיה של מכון ויצמן? מכון ויצמן הוקם כבר ב-1934, דוקטור חיים ויצמן, כאשר הדגש הוא ב-human talent, הדגש הוא במצוינות מדעית של האנשים, של המדענים, של המדעניות, ולמעשה הקריטריון האחיד להיות מדען ומדענית במכון ויצמן זה מצוינות מדעית. אנחנו לא בוחרים אנשים על סמך רצון שלנו, עניין שלנו בתחום מסוים, כן, בשונה ממקומות אחרים בעולם, זה בכלל מאוד מקובל בארץ, פחות מקובל במוסדות מחקר אחרים בעולם, שהם יכולים להחליט להשקיע או לקלוט מדענים ומדעניות בתחום שהם חושבים שהוא תחום חשוב וחם ואטרקטיבי, למעשה לא קיים במוסד שלהם. אנחנו נשקיע בתחום ספציפי, ואני אדבר קצת בהמשך על הוויז'ן המדעי שלנו ואיפה אנחנו שמים כרגע את מרבית המשאבים מבחינת תחומי מחקר, אבל למעשה אנחנו תמיד נשקיע בתחום כאשר יש לנו כבר כוח, יש לנו כבר איזשהו אנחנו נעשה תחום שבו אנחנו כבר מובילים ברמה כזו או אחרת. אז כמו שאמרתי, אנחנו מנסים לקלוט את האנשים, את המדענים, את המדעניות הכי טובים שיש. הקריטריון היחיד הוא מצוינות או מצוינות מדעית. התהליך אצלנו, ואני יכול לדבר עליו גם קצת בקצרה, אבל הוא למעשה תהליך ש בחלקו לפעמים הוא ארוך יותר מאוניברסיטאות אחרות. אנחנו קולטים בין 10 ל-15 מדענים ומדעניות בשנה, כן, ברמה של senior scientist או מה שמקביל ל-assistant professor. אנחנו לא קולטים בדרגות נמוכות יותר, כמובן גם בדרגות גבוהות יותר, גם כ-associate ו-full, תלוי, אני חושב שרוב הקהל פה, רוב הפוסט-דוקטורנטים מגיעים, שואפים להיכנס ב-level של senior scientist או assistant professor. אז התהליך הוא מעט ארוך, אבל חשוב לציין שאצלנו, להבדיל מאוניברסיטאות אחרות, אין סלוטים, זה אומר אנחנו לא מפרסמים ואין תאריך. למעשה לאורך כל השנה ניתן וכדאי להגיש מועמדות, ואין צורך לחכות לפרסום כזה או אחר, וההגשה יכולה להיעשות לכל אחת מהמחלקות במכון ויצמן, וכמובן גם לדיקנים, גם לפקולטות השונות. גם כשולחים את זה לדיקן, אז שהוא יפיץ את זה למחלקות הרלוונטיות. מאוד מקובל, וזה בסדר, ואפילו כולנו מעודדים את זה, לשלוח
אימייל ישירות לראש המחלקה או לראשת המחלקה הרלוונטיים, עם הרצון לתאם שיחה או לשלוח CV ולשאול אם יש עניין בתחום האלה, מהסיבה שוב שאנחנו לא מפרסמים. מכון ויצמן אין סלוטים, אנחנו לא צריכים לחכות שמישהו יצא לפנסיה על מנת לקלוט מישהו או מישהו מצוינים אחרים. אחת הסיבות היא שאנחנו לא מוגבלים בהוראה, מאחר ונפח ההוראה במכון הוא יחסית קטן. אומנם יש קורסים בתואר ראשון ובתואר שני, אבל הנפח יחסית הוא מצומצם, ואנחנו לא קולטים אנשים גם בשל הצורך ללמד או למלא צרכים של הוראה. אז שוב, כמו שאמרתי, אנחנו מנסים לקלוט או קולטים את המדענים, המדעניות הכי טובים שיש. ברגע שהתהליך מסתיים, אנחנו עושים באמת את כל המאמצים לתת את התשתיות, את המעבדות, את הציוד, את הסביבה, את התמיכה הכי טובה שיש. רוב המדענים והמדעניות שמגיעים לפה, הם לא כולם, מניח שיעל אולי תיתן תדבר על זה מעט, בסופו של דבר מקבלים מעבדות שהן לא פחות, בדרך כלל יותר טובות מהמעבדות שהם עשו בהן את הפוסט דוקטורט, מבחינת איכות, תשתיות, ציוד וכדומה. למעשה מאפשרים לאותם מדענים ומדעניות להיות הכי תחרותיים שאפשר, או להצליח להתמודד, או בסופו של דבר לענות או להתעסק עם השאלות המדעיות ברמה הכי גבוהה שניתן. אז אחרי שמקבלים את התשתיות הכי טובות, אז אנחנו גם מאפשרים חופש מדעי מוחלט, וזה מאוד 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 חשוב. אנחנו רוצים ושואפים שהמדענים והמדעניות יחשבו מחוץ לקופסה, יעזו, אני חושב שזה משהו שמאוד אופייני לישראל בכלל, וזה חשוב, יאתגרו גם את הטקסטבוק וגם דברים אחרים, וישאלו שאלות beyond the state of the art, כאילו ממש לאתגר, ואנחנו מאפשרים להם את כל הסביבה שתעזור להם למעשה להגשים את אותו יעד. דבר נוסף וחשוב הוא הסביבה התומכת. היום, כמו שאתם כולם יודעים, יודעות, זה שהרבה מהמדע למעשה נעשה מחוץ למעבדה האורגנית, כן? בדור שלי רוב המחקר נעשה עדיין על הבנץ', אני עבדתי בעיקר במעבדה שלי, המדע בעיקר מולקולרית, ביוכימית. היום אני חושב שרוב הסטודנטים שלי שמגיעים בבוקר למעבדה שמים את התיק ואז הם הולכים לסינגל סל סיקוונסינג פסיליטי, ואז אולי ל-MRI פסיליטי ולביואינפורמטיק יוניט, והם מגיעים למעבדה בעיקר אולי לעשות ניסויים קטנים, אבל בעיקר לכתוב, לעשות סטטיסטיקות, לקרוא וכדומה. מכון ויצמן מאוד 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 חזק ביחידות השירות שלו, כן? יש לנו core facility units שנותנים פתרונות למגוון מאוד מאוד רחב של תחומים, בעיקר מהעובדה שהמדע הוא כמובן היום מאוד technology driven, oriented, לכן היחידות האלה גם מנוהלות על ידי מדענים, הרבה מהם אגב מדענים ומדעניות שסיימו פוסט-דוק וחזרו לארץ והחליטו שהם לא רוצים תפקיד של PI, של ראש מעבדה, אלא ביחידות שירות. במכון ויצמן התפקיד הזה נקרא מדעני סגל, מדעני ומדעניות סגל. זה מסלול אקדמי אגב מקביל למסלול הפרופסורה, זה מסלול לקביעות, גם שם יש דרגות וכמובן קביעות, ומדעני סגל, מדעניות סגל, יש מסלול שהוא ביחידות שירות, אבל יש גם מסלול שהוא קיים במעבדות המחקר. שוב, זה מאוד ייחודי, אני חושב, למכון ויצמן, לפחות בהיקפים האלו. במכון ויצמן יש 190 מדעני ומדעניות סגל, יש לנו 270 קבוצות מחקר במכון בכל התחומים שאני הזכרתי. אז הם גוף מאוד גדול והם חלק מהסגל הבכיר במכון בעצם. דבר נוסף שאולי הכי מייחד את המכון, אז אני קצת דיברתי כבר על האינטרדיסציפלינריות, דיברתי על העובדה שלמעשה כולם בקמפוס אחד, כמובן אין לנו Humanities, מקדים במדעי הטבע, מדעים המדויקים,
יחד עם זאת, מאוד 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 חשוב לנו שתהיה אינטראקציה בין התחומים, והרבה מהמחלקות שלנו, אנשים מגיעים באמת מתחומים שונים. אני מדען מוח, אז אצלנו זו דוגמה מצוינת, יש אנשים שמגיעים מפיזיקה, מתמטיקה, מדעי המחשב, פסיכולוגיה, כמובן life sciences ומדיקל וכדומה, ויש דגש מאוד חזק על זה, קמפוס יחסית לא גדול, אז האינטראקציה הזאת אפשרית. מעודדים אותה גם בדרכים שונות, בין אם זו תמיכה פנימית וכדומה, אבל זה נושא שהוא מאוד מאוד חשוב אצלנו. דרך נוספת לתמוך בפילוסופיה הזו, וזה משהו מאוד ייחודי למכון ויצמן, לא רק בישראל, גם בעולם, שאנחנו קהילה. ולמעשה מרבית מדעני מכון ויצמן גרים במכון ויצמן, בערך 70%. אנחנו נותנים דיור, זה אומר דירות מסובסדות בהתאם לגודל המשפחה, ואנחנו מנסים לתמוך את כל המעטפת התומכת שכוללת גני ילדים מגילאים של 3 חודשים עד פריסקול, בין אם זה הג'ים כאילו החדר כושר והמכולת והבריכה ואולם המופעים. הרעיון הוא שאלה אם כן אתם צריכים לנסוע לאיזה כינוס בחו"ל, אין סיבה שתצאו מה-gated community הזה, שזה מקום גם מאוד יפה, ירוק ותומך, אבל זה לא סתם, זה לא כי אנחנו יכולים וזה רוצים שיהיה כיף ונוח, זה גם חלק מהפילוסופיה, כי בסופו של דבר כשאתם מסיימים את העבודה, אם אתם כמוני מדעני מוח, אז כל היום אני סביבי עם מדעני מוח אחרים, אני מדבר בעיקר על מוח ומערכת העצבים. אז כשאני מגיע הביתה ואני לוקח את הילדים, לקחתי שהם היו קטנים, למגרש המשחקים, אז אני פוגש שם מדענים אחרים שהם איתי באותו קומפלקס, באותו בניין, והם מפיזיקה ומתמטיקה ומדעי המחשב, אנחנו הולכים לדבר ולהחליף רעיונות, ויש אין סוף סיפורים על שטאפים כאלה שהתחילו במגרש החול או בדרך לפח הזבל. אז הדברים האלה קיימים, וזה באמת חלק מהפילוסופיה, אנחנו משקיעים בזה המון. אנחנו בעיקר בדיור, אנחנו במספר פרויקטים מאוד מאוד גדולים שבסופו של דבר כל המדענים ובעתיד, הלא רחוק, גם כל הסטודנטים והפוסט-דוקטורנטים, יהיה להם את היכולת לגור פה בקמפוס או בסביבתו. אז זה ממש בקצרה הפילוסופיה של המכון. אני מזכיר שבמכון גם מכוון תואר ראשון, רק תארים מתקדמים, אז גם אין שכר לימוד במכון ויצמן. וכמובן כל הסטודנטים, כל הפוסט-דוקטורנטים, כולם מקבלים מלגה, שוב, כאשר הדגש שכולם יתמקדו, אגב, היא זהה אצל כולם, והדגש שישקיעו את מרב המאמצים במחקר. אנחנו כן מאפשרים לאנשים לעבוד בעיקר בחינוך מדעי, אחד הדברים שמאוד מפותחים במכון, וזה חינוך מדעי לקהל הרחב. חלקכם שמעתם על מכון דיווידסון, שזה למעשה הזרוע החינוכית של מכון ויצמן, ועושים מגוון מאוד רחב של פעילויות מכיתה ג' עד הכשרות מורים, וזה משהו שאנחנו רואים בו שליחות, ציונות, הרבה חלק גדול, חשוב ממה שאנחנו עושים. עוד קצת אולי על איך המכון למעשה מתקצב את עצמו כאן, איך המכון חי ומאפשר לעצמו לעשות את מה שהוא עושה. זה, שוב, זה מאוד מאוד שונה מרוב האוניברסיטאות במדינת ישראל. תמיכה של ות"ת, מל"ג, תמיכה של המדינה במכון ויצמן היא יחסית מצומצמת, היא בערך 20% מהתקציב התפעולי שלנו. מרבית הפרקציה הכי גדולה של התקציב של מכון ויצמן, בערך 40% מגיע מקרן הצמיתה שלנו, קרן הצמיתה, endowment באנגלית, זה למעשה חיסכון שנוצר בעיקר מתמלוגים שהגיעו מפטנטים. מכון ויצמן מתעסק בעיקר במדע בסיסי. יחד עם זאת, מסתכלים בעשורים האחרונים, רואים שמכון ויצמן היו הצלחות לא מעטות במסחור של ידע. אז למעשה המטרה, ואנחנו גוף שהוא לא למטרת רווח, כי אנחנו מלכ"ר,
בסופו של דבר, והסיבה שאנחנו מתעוררים כל בוקר היא סיבה אחת ויחידה, וזה לייצר ידע. ידע שהוא פונדמנטלי, כן? ידע משמעותי, אגב, לא לטובת מכון ויצמן וגם לא לטובת מדינת ישראל, למרות שגם אנחנו וגם המדינה מפיקים מזה תועלת, אלא לטובת ולעתידה של האנושות כולה, כן? זו ההגדרה. במידה מסוימת, ביי פרודקט של אותם תהליכים, את אותם יצירת ידע בתחומים השונים, חלק מאותו ידע בסופו של דבר מוגן על ידי פטנטים וחלקו ממוסחר, ועם השנים הדבר הזה יצר באמת קרן שמאפשרת לנו להחזיק את המכון הזה, שהיא הולכת וגדלה והיא כפולה מהתמיכה הממשלתית. החלק השני היותר גדול, וזה חשוב לדעת, מגיע מהמדענים והמדעניות עצמם. 30% מהתקציב שלנו מגיע ישירות מהמדענים על ידי גרנטים חיצוניים, וישראל בכלל סיפור הצלחה ב-EU, אתם יודעים שאנחנו חלק מהאיחוד האירופי. מכון ויצמן, ה-success rate ב-ERC הוא מעל 50%, הוא היה 55%, אגב הממוצע האירופי הוא 11%, אז זה אומר משהו באמת על איכות המדענים והמדעניות שנקלטים פה, וכנ"ל ב-ISF, גם הוא מאוד מאוד גבוה לעומת הממוצע הארצי, אז חלק גדול מהתקציב, מהמשכורות, מהחשמל, מהרבה דברים שקורים פה למעשה מוזן על ידי המדענים עצמם, ו10% האחרונים קשורים לפילנטרופיה, שגם עדיין מאוד מאוד חשובים, ולינה פה איתנו, וכן צוקרמן יש חשיבות מאוד מאוד גדולה, לא רק בלהביא מדענים חזרה לארץ, אלא גם לתמוך בפרויקטים שונים ומגוונים. בואו נראה. שירה, איך אני עם הזמן? מה עוד? אחלה עם הזמן. מה? אני אומרת, אתה אחלה עם הזמן. אני מזמינה את כל מי שרוצה או רוצה לכתוב שאלות בפייסבוק, אני אעביר אותם הלאה. אמרת שאולי תגיד מילה על תחומים ספציפיים שאולי בעצם יותר מושקעים בהם? יופי, תודה שירה. אז שוב, כל האינישטיב במכון הם למעשה בוטום אפ, כן? אנחנו כהנהלה, אגב כל ההנהלה, גם אני כנשיא וגם סגני הנשיא, כולם מדענים ומדעניות, אנחנו לא מנחיתים מלמעלה, זאת אומרת, כולנו יכולים להסכים שמים זה נושא מאוד מאוד חשוב, אבל אם אין לנו מדעני מים פה, אנחנו לא נחליט שאנחנו משקיעים עכשיו 100, 200, 300 מיליון דולר במים. לכן רוב הדברים מגיעים מלמטה, ולאחר שיש לנו כבר איזשהו core of excellence, אנחנו מובילים בתחום. ישנם היום, אני אזכיר 6 נושאים שהם במוקד, זה לא אומר שאנחנו לא משקיעים בתחומים אחרים, זה חלק מהתחומים שהשקענו יותר בעבר, אנחנו ממשיכים להשקיע ברמות יותר נמוכות, אבל אז הנושא הראשון זה AI, זה בינה מלאכותית, כמו הרבה מוסדות אחרים, השקעות מאוד גדולות הולכות לכיוון הזה, שזה מין פרויקט מטריה כזה שאנחנו משבצים אנשי AI בכל התחומים, למעשה כמעט אין תחום היום שלא משתמש ב-machine learning ובשיטות אחרות של בינה מלאכותית או גישות, אז זה תחום אחד, התחום השני זה המוח, מערכת העצבים, לא בגלל שזה התחום שלי, אלא בגלל שזה באמת אולי ה-last frontier, כאילו ב-biomedical research, כן, כל המחלות. ספר מאוד גדול שלהם שאין לנו פתרון מגיע מהתחום הזה, מגיע, שוב, תחום מאוד אינטרדיסציפלינרי, יש בערך 40 קבוצות מחקר במכון ויצמן בתחום הזה, אז אנחנו מקבצים את כולם יחד. תחום שלישי מאוד מעניין וחשוב, זה אסטרופיזיקה ופיזיקת חלקיקים. גם פה, אני לא עובר איתכם על מה אנחנו בונים, אבל שתדעו בגדול שמכון ויצמן מכפיל את השטח המחקרי שלו ב7-8 שנים הקרובות, מכפיל, שזה היקפים מאוד מאוד גדולים של בנייה ותשתיות, וזה גם אומר משהו על כמות המדענים במדינה שאנחנו הולכים לקלוט. מכון ויצמן לא גדל ב30-40 שנים האחרונות מבחינת מספרי קבוצות, והוא כן הולך לגדול בעשור הקרוב, כן, הערכה שלנו שבערך ב-15% אחוזים המכון יגדל, זאת אומרת, יקלטו פה יותר אנשים, הסיבה שמה שאמרתי, אין לנו כל כך תקנים, זה איזשהו
בלנס טבעי כזה של, של קליטות ופרישות, לא באמת יש סלוטים. הייתי בנושא השלישי של אסטרופיזיקה ופיזיקת חלקיקים, בתוך הפרויקט אגב המאוד מעניין בשאפטני הזה, אנחנו גם כרגע נמצאים בתהליך של בנייה של איזשהו טלסקופ סאטלייט שנקרא אולטרסאט, מאוד מאוד מיוחד, אין לי זמן פה לפרט, אבל בשיתוף פעולה עם European Space Agency, Israel Space Agency, NASA, הולכים לשגר את זה ברבע הראשון של 2026, משהו שבדרך כלל מוסד מחקר לא עושה, פרויקט מאוד שאפתני, מאוד ייחודי, ואנחנו עדיין מאוד מקווים להיות הראשונים. נושא נוסף זה סביבה וקיימות, Environmental Sustainability, נושא אולי הכי אינטרדיסציפלינרי היום במדע בכלל, אולי אתגרים, חוץ מהאתגרים הביו-רפואיים, אולי אתגרים סביבתיים, מ-food security עד global warming ואחרים, אולי אחד הנושאים הכי חשובים שאנחנו מתמודדים איתם היום, המון המון דגש, יש לנו 60 מעבדות שמתעסקות בתחומים שונים, לא משנה אם מגיעים מ-marine biology או מ-plant biology או מ-chemistry, כאילו הם כולם, חלק גדול מהם עסוק בפתרונות, נושא מאוד חשוב. ונושא נוסף שבכל בעצם תמיד מאוד בלט בו, אני הזכרתי חלק מאותן תרופות ומולקולות שבסופו של דבר משמשות היום כתרופות, גדלו בתחום הזה או נוצרו בתחום הזה, זה התחום של אימונולוגיה. אז באימונולוגיה ו-regenerative biology זה תחום נוסף שבו אנחנו נשקיע הרבה בשנים הקרובות. והנושא האחרון, חלקכם אולי כבר שמעתם, ואם לא, אז בשבועות הקרובים תשמעו על זה הרבה יותר. מכון ויצמן החליט לפתוח בית ספר לרפואה, וזה בית ספר לרפואה מאוד מאוד מיוחד ושונה, כי כל הסטודנטים לרפואה במכון יצטרכו לעשות PhD. האמת שלפני שהם מתחילים את החלק הקליני, את ה-MD, ואולי אפילו יותר מעניין שאת ה-PhD אפשר יהיה לעשות ב-AI או ב-Quantum Physics, ועדיין לעשות את מסלול הרפואה. המטרה ליצור באמת קבוצה של רופאים חוקרים ברמה הכי גבוהה. החלק הקליני יעשה בשיתוף עם שיבא תל השומר, ולמעשה רישום, אנחנו חוקרים לאישור של מל"ג ות"ת, וקיבלנו את האישורים הראשונים, אבל הרישום יתחיל באוקטובר. אוקטובר 24, זה תוכנית, זאת אומרת, מגיעים אליה אחרי תואר ראשון, וזה 7.5 שנים, PhD, MD, מסלול מאוד ייחודי, וכמובן, הזכרתי כבר שאין לנו שכר לימוד, וכולם מקבלים מלגה, אז אנחנו מניחים שזאת תהיה תוכנית מאוד מעניינת, מאוד תחרותית, מאוד ייחודית, 40 סטודנטים לשנה, זאת אומרת, 7 שנתי, אז בערך 300 סטודנטים נוספים במכון ויצמן שיעשו PhD, MD. אז זה פחות או יותר התחומים, אגב, יש לנו שוב מאוד רחב של תחומים אחרים שאני לא הזכרתי, אבל ששת התחומים האלה שאני הזכרתי כרגע, אנחנו משקיעים ב8 שנים הקרובות, התחלנו כבר בשנת 2000, סדר גודל של $2 מיליארד. זה השקעות מאוד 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 גדולות בתחומים האלה. אני חושב שאני אעצור פה שירה, נכון? נשאיר זמן לשאלות. כן, אני חושבת שיש שתי שאלות בפייסבוק, אז אני רק אעביר אותן ואז נעבור לחצי השני של השיחה. שאלה אחת זה, האם ניתן יהיה לפרט עוד קצת על מסלול ההתפתחות או הקביעות במכון? נראה לי שנשמח להבין איך בעצם המסלול הזה עובד. והשאלה השנייה היא לגבי, האם תוכל לתת קצת כללי אצבע? מה בעיניכם נדרש ממועמד ראוי למכון? אם יש איזה כללי אצבע לכמה פרסומים, איכות הפרסומים? גרנטים או מקום שתי שאלות מאוד חשובות שמאוד רלוונטיות כל הקהל. אז תזכירי לי את הראשונה, השנייה, מה הייתה הראשונה? הראשונה היא על המסלול של ההתפתחות והקביעות במכון. אוקיי, אז האמת שהמסלולים מאוד מאוד דומים בין המכון לאוניברסיטאות. אני יודע שיש אוניברסיטאות שעדיין מקבלות היום בדירוג של סיינטיסט, לא סיניור סיינטיסט, נכון? במכון, כמו בהרבה מקומות אני חושב היום, שהכניסה זה סיניור סיינטיסט, או מה שנקרא equivalent to, מה שנקרא ארצות הברית, או כמו אתכם נקרא אסיסטנט פרופסור, ואז המסלול הוא למעשה, זה בממוצע בין 5 ל-7 שנים, זה בעיקר תלוי
במועמד או במועמדת. הם עולים למעשה לתהליך של קביעות. אחרי 4 שנים יש לנו איזשהו internal check כזה, לראות איפה אנחנו עומדים, איפה צריך לתמוך, אבל בדרך כלל אנחנו מאפשרים למועמד, למועמדת או למדען, למדענית, להחליט אם הם מרגישים מוכנים לעלות לקביעות. אני אחזור שנייה צעד אחורה ואדבר על קליטה, כי אני לא הסברתי כל כך את התהליך, שהוא גם הוא שונה מאוניברסיטאות אחרות. אצלנו התהליך מתחיל תמיד ברמת המחלקה, אוקיי? זה אומר, אתם מגישים את התיק לראש המחלקה, נעשה דיון, אני אמרתי שהכל אצלנו בוטום אפ, כן? נעשה דיון ברמת המחלקה, אנשים מוזמנים לצ'וק טוק, ג'וב טוק, צ'וק טוק, ואם המחלקה מצביעה באופן חיובי, אז התיק למעשה מועבר לוועדה שהיא ועדה מכונית, תלוי בתחום, וזו הוועדה הראשונה שלמעשה שולחת מכתבים, ותלוי כמה מהר המכתבים האלו מגיעים, 6-7 מכתבים, למעשה יש דיון והצבעה, ואז במידה וזה עובר באופן חיובי, זה עובר לוועדה הבאה, שהיא ועדה מכונית, זאת אומרת, גם אם את מועמדת מתחום של פיזיקה, בוועדה הזאת יש נציגים מכל התחומים במכון, גם מתמטיקה, גם כימיה, גם ביולוגיה. ושם לפעמים מוסיפים עוד כמה מכתבים, ואז למעשה יש הצבעה נוספת, ואז זה מגיע לאישור הנשיא. אנחנו משקיעים המון בתהליך הקליטה, לכן הוא קצת הוא ארוך יותר, אבל זה גם משליך אחר כך על האנשים שמקבלים קביעות. היום למעשה מרבית המדענים מדעניות שנכנסים למסלול הזה במכון ויצמן נשארים פה. הם מקבלים קביעות ופרופסורה. קביעות במכון ויצמן תמיד הולכת עם עלייה בדרגה. תמיד זה associate professor יחד עם קביעות. אז זהו, התהליך של הקביעות הוא גם, שוב, הוא מאוד דומה. ברגע שמוכנים, שולחים מכתבים. למעשה יש גם שתי ועדות מעט שונות, אבל חשוב לדעת, להבדיל האגדות האורבניות שמכון ויצמן, רק חלק קטן מקבלים קביעות, זה היה נכון לפני 30-40 שנה, אנחנו משקיעים מיליונים רבים, בממוצע משקיעים בין 2-3 מיליון דולר בכל מדען ומדענית שמגיעים למכון ויצמן, לכן אנחנו משתדלים לבחור את הטובים באמת ביותר, אז זה חשוב. עכשיו לשאלה השנייה בנוגע להדגשים, אנחנו לא מחפשים רק מדענים מדעניות שמפרסמים סייל, סייאנס, נייצ'ר, ממש ממש לא. אני הייתי בוועדות האלה הרבה שנים. אנחנו, הפוקוס הוא בעיקר על הצעת המחקר, כן? כמובן, אנשים צריכים רקורד ראוי ואיזשהו רקורד של הצלחה, בין אם זה בדוקטורט או בפוסט-דוקטורט, אבל חשוב זה מה שאתם מביאים איתכם, כאילו. מה הם השאלות המחקריות, מה הם הכלים. באופן טבעי זה גם הרבה פעמים צריך להשתלב עם מה שנעשה פה, כולה יש תחומים שהם פחות מעניינים פה את אותה מחלקה ספציפית. אגב, אתם יכולים להיות מועמדים, מועמדות, גם יותר ממחלקה אחת. אני שהגעתי למכון, התראיינתי ביותר ממחלקה אחת, התקבלתי ביותר ממחלקה אחת, ואז אני החלטתי לאן אני רוצה ללכת. וזה לגיטימי, הרבה פעמים מחלקות יודעות, ואז הן מתחברות ועושות את הג'וב טוק, את הצ'וק טוק ביחד. גם שוב החלטה שלכם, כולה אתם רב תחומיים, אתם רוצים לתת דגשים שונים במחלקות שונות. אז אני שומע ואני יודע שהרבה מהמועמדים, בעיקר מועמדות, מאוד נרתעים מלהגיש למכון ויצמן, ואני חושב שזה טעות, אני חושב שאתם צריכים כן להגיש. אנחנו כמובן לא כולם בסופו של דבר מוזמנים, וזה נכון לגבי כל האוניברסיטאות, אבל אף אחד לא נפגע מזה שעושים איזשהו, עוברים על התיק, ואפשר גם לשוחח עם חברי מחלקה, עם ראשי מחלקות. ובסופו של דבר צריך להעז, כן? צריך להציע דברים, פרויקטים שהם באמת beyond the state of the art, כן? אתם לא חייבים להביא איזה טכנולוגיה חדשה. יש אנשים שמתמקדים בטכנולוגיה, יש אנשים, מדענים מדעניות שמתמקדים יותר בשאלות מחקריות, אבל אני חושב שרוב התהליך באמת מתרכז במה אתם הולכים לעשות.
ופחות במה עשיתם. והמאמרים, אני לא רוצה להגיד שהם לא חשובים, אבל אני יכול להגיד שהם לא הכי חשובים. זאת אומרת, זה לא משנה אם זה עיתון מכובד, מוביל, בתחום הספציפי, זה בסדר גמור. אז וגם השנים, זאת אומרת, אני מכיר פה אנשים שהתקבלו אחרי פוסט-דוק של 7 או 8 שנים ממאמר אחד, וכאלו שהגיעו לפה אחרי 3 שנים עם מאמר שהוא סבמיטד. אז אנחנו יודעים להסתכל על הפוטנציאל, יש פה אנשים מספיק מנוסים כדי לדעת, כדי להעריך את היכולות, ואין איזה חוק, כן? אין איזושהי נוסחה שאנחנו שמים את האימפקט פקטור של מאמר ומחשבים ונותנים איזשהו סקור, ממש לא. אוקיי, התרשמות היא מהתיק כולו ומהמכתבים, מכתבים חשובים. אני באיזשהו מקום חושבת שכאילו זה נשמע שאתה קורא את התיק של מועמד ומנסה לחשוב 5-10 שנים קדימה איפה המועמד הזה יהיה בהתאם לתוכנית המחקר שלו וכמה אופק של זה באמת תואם את הפילוסופיה ואת השאיפות של המכון. לחלוטין זה פחות שאיפות ופילוסופיה של המכון, זה יותר באמת המחלקה שאותו מדען ומדענית מצטרפים אליה. אז זה כן חשוב לבוא, במיוחד שמגיעים לשלב של ג'וב טוק וצ'וק טוק, להגיד, אוקיי, איך אני משתלב בסביבה הזאת? עם מי אני יכול לשתף פעולה? שוב, זה לא קריטריון, אבל אני חושב שזה מאוד יכול לעזור, כי בסופו של דבר לכל פרופסור, פרופסורית פה יש אצבע. אז זה תהליך מאוד מאוד דמוקרטי, זו לא החלטה של ראש מחלקה וזו לא החלטה של דיקן, אצלנו, כן? זו החלטה מחלקתית. וזה נכון, אתם יכולים לבוא ולספר סיפורים, אתם תעשו X ו-Y, ואחרי שהתקבלתם אתם יכולים לעשות דברים אחרים לגמרי. כי החופש המדעי הוא שלכם, חופש מדעי מוחלט. אבל באופן טבעי אתם רצו לעסוק בדברים שאתם מבינים בהם, אז בדרך כלל זה קורה. אני מכיר מדענים שעשו בדיוק מה שהם כתבו בפרופוזל שלהם, בצע. הלכו למקומות אחרים, כולל אותי, אני אולי 50% מהמדע שלי בסופו של דבר, הסטודנטים שלי והפוסט-דוקים שלי לקחו אותי ולא הפוך. זה מאוד עניין אופי, אבל אפשר גם וגם. אוקיי, אז תודה רבה. אנחנו נעבור לחלק השני ובסוף יהיה עוד קצת זמן לשאלות. מישהו רוצה או רוצה לכתוב לנו בפייסבוק, אז אני אתן את השרביט לדוקטור יעל קירו, ספר לנו על הדרך שלה לפתיחת המעבדה ועל העבודה שלה בויצמן. ממש שלך. שלום לכולם. אז אני קודם כל אספר קצת על עצמי ומה, איך הגעתי עד הלום, ואז אני אדבר קצת על אולי פרטים ועצות ותובנות שיש לי לגבי הדרך הזאת. ואפשר לשאול גם תוך כדי או בסוף שאלות אם יש משהו ספציפי. אז אני היום במכון ויצמן כבר 4.5 שנים במחלקה למדעי כדור הארץ והחלל, והקמתי למעשה שתי מעבדות. אחת היא מעבדה במחלקה שלנו שהיא מעבדה נקייה, והמעבדה השנייה שהקמתי זה מעבדה תחת השירותי התמח הכימיים, זה ה-core facilities ש אלון דיבר עליו קודם, ושם הכנסתי את המכשירים שלי שרכשתי כשהגעתי לכאן. אז אני התחלתי את הדרך שלי באוניברסיטה העברית, תואר ראשון, שני ושלישי, כמו שלינה ציינה, וההכשרה שלי בגיאולוגיה ומדעי כדור הארץ. ובתואר השני, ואחר כך בדוקטורט, התעסקתי הרבה במי תהום, בקשר של מי תהום עם הים, ספציפית עם ים המלח. ואז הגעתי לפוסט באוניברסיטת קולומביה, הייתי משויכת לקמפוס של מדעי כדור הארץ שם, ושם עברתי קצת לתחום שהוא קצת אחר, עם שיטות חדשות, והתחלתי לחקור פעלו אקלים, שזה
יש, זה אנשים מכל התחומים, נכון? אז אקלים, זה היסטוריה אקלימית בכדור הארץ. וגם קצת, בקיצור, אני רכשתי גם שיטות חדשות, גם הרבה שאלות חדשות, אבל בסופו של דבר כל מה שעשיתי בדוקטורט וגם בפוסט התחבר ביחד, והרבה מהשאלות הגדולות שסחבתי איתי, זה משהו שבאמת התפתח כבר מהתקופה של הדוקטורט, והשתמשתי בכלים החדשים שרכשתי בפוסט בשביל, בשביל להבין מה אני רוצה לעשות בהמשך. אני הייתי 3 שנים מוגדרת בתור פוסט-דוקית, ואז 3 שנים מוגדרת בתור חוקרת. בלמונט, בקולומביה פוסט-דוקים יכולים להגיש גם הצעות מחקר ל-NSF. אז מי שיכול לעשות כזה דבר, אני מאוד מאוד ממליצה, כי גם ההצלחה בקרנות עוד לפני שמגיעים לארץ, בכלל באוניברסיטאות, וגם ספציפית במכון, זה משהו שעושה הרבה רושם, וגם מקבלים ניסיון טוב בלכתוב הצעת מחקר, ואחר כך לנהל מחקר, וזה איזושהי התחלה טובה להתחיל כזה דבר ולהמשיך בתור חוקר עצמאי. וזהו, אני באתי בגישה שבאמת מאוד מאוד מפוקסת, השקעתי הרבה מאוד בעבודה, ידעתי שאני רוצה לחזור לארץ, למצוא משרה אקדמית, וידעתי ש... זאת אומרת, אלון אמר שאין חוקים ואין מקרים, אני הייתי אומרת שמאוד מאוד קשה להתקבל למקומות בלי שיהיה לפחות פרסום אחד, אז איך שהגעתי, ישר הייתי מאוד מפוקסת והוצאתי מאמר, ואחר כך יצאו גם עוד כמה מאמרים בפוסט. וזהו, ובשלב מסוים באמת הייתה לי מין תחושה כזאת, עכשיו כמובן זה לא רק התחושה, אבל זה גם הרצון הזה בשלב מסוים לחזור לארץ, ואני יודעת שיש הרבה עניינים ואילוצים, במיוחד ישראלים שבדרך כלל נוסעים לפוסט עם המשפחות, יש הרבה אילוצים שהם לא קשורים ל... זמן הכי מתאים המושלם לחזור לארץ, וגם כמובן אצלי היו עניינים אישיים לאורך הדרך הזאת, אבל כן הרגשתי בשלב הזה שהגשתי מעמודיות, הרגשתי כבר מאוד מאוד בשלה להקים מעבדה בצורה כזאת שכל כך רציתי לפרוס את המחקר שלי, והרגשתי שאני צריכה קבוצה, אני צריכה צוות בשביל באמת לענות על השאלות שאני רוצה לענות עליהן, כי כל פעם ככה עוד רעיונות ועוד כיוונים ועוד משהו שזה יכול להיות פרויקט וזה יכול להיות פרויקט. וכשבאתי והגשתי מעמדויות, ואת זה אני באמת ככה, אני חושבת שזאת המלצה טובה, גם עכשיו שאני יושבת לפעמים ורואה איך נראים מועמדים ואיך שופטים מועמדים, אז כדאי לבוא עם איזושהי שאלה ברורה ועם ידע של מה רוצים לעשות, מה השאלות שאנחנו רוצים לעשות, איזה סוג מעבדה אנחנו רוצים לבנות, ובאמת ככה ידעתי כשאני הגעתי, וזה גם ההצעה שכתבתי למכון, וזה גם משהו שעכשיו אני רצה איתו ואני מאוד שמחה איתו, ככה באתי עם איזושהי שאלה מאוד ברורה של מה אני חושבת שחשוב ומה אני רוצה לעשות, שזה באמת להבין את התפקיד הזה של אקוויפרים חופיים, ואיך זה משפיע על הכימיה של האוקיינוס, איך זה משפיע על האקלים. וזהו, זו שאלה מאוד בסיסית בתחום שלי, וזהו, ואז זה באמת מה שכתבתי למכון, וידעתי איזה מכשירים אני רוצה, וידעתי איזה מעבדה אני צריכה לבנות, ובאמת היתרון של המכון זה באמת ככה, אתה יכול לבנות את מעבדת החלומות שלך מבחינת המשאבים שהמכון נותן, וכמובן גם צוקרמן שעוזרים בעניין הזה, אבל באמת הסטארט-אפים הם מאוד נעים, גם ההשקעה בתשתיות של המעבדה, זאת אומרת המעבדה שבניתי, מעבדה נקייה, היא מעבדה מאוד מסובכת, אז באמת מביאים את הצוותים הכי טובים, ואת האנשים הכי טובים, וזה באמת, זאת אומרת,
זה באמת היה, כמובן שזה לא קל, וזה היה מאתגר, וזה לא שהכל תמיד הולך חלק, גם היה קורונה בדרך, וכל מיני בלת"מים אחרים, וגם בלת"מים טכניים שלא קשורים לקורונה, וקשורים בפשלות, זה לא שזה לא קיים, אבל עדיין ההרגשה הייתה מאוד מאוד מקצועית, ושמאוד ככה מובילים, עוזרים לך להבין איך לבנות את המעבדה. עכשיו, בהתחלה זה באמת מאוד overwhelming, אתה עובר בתור פוסט-דוקטורנט, אתה עובד במעבדה של מישהו אחר, אתה משתמש, אתה לא, ופתאום ככה, זה קפיצה נורא רצינית, הקפיצה הזאת מלהיות פוסט-דוקטורנט להיות, להקים מעבדה, להרים משהו מאפס, ונותנים לך מין כזה טופס ענקי כזה שקוראים לו פרוגרמה, שזה ה-DNA של המעבדה. שומעים אותי עדיין? אוקיי, סליחה, הייתה לי הרגשה שאולי היה... אוקיי. ויש שם המון המון שאלות שככה, אתה שואל את עצמך, רגע, מאיפה אני בכלל מתחיל לענות על זה? ופה כן, יש לי איזושהי המלצה על זה שאתם בטח נמצאים בשלבים שונים של הפוסט, זה כל הזמן נחשוב שיום אחד אתם תצטרכו להרים כזה דבר, אז אם יש מנהל מעבדה ואנשים טכניים או פותחים מכשירים, כל הזמן לנסות וללמוד כמה שיותר על הדברים הטכניים האלה שאחר כך תצטרכו להתמודד, וגם ליצור קשרים מאוד מאוד טובים עם, גם עם המנחים של הפוסט, הרבה פעמים הם לא כזה, יודעים את הדברים הטכניים של המעבדה, זה יודעים כבר הרבה שנים ויש להם מנהלי מעבדות וכולי, אבל באמת מי שעזרה לי המון, זה מנהל את המעבדה במקום שהייתי בו, ובאמת עזרה לי לענות על כל הצדדים הטכניים ולהבין את כל הצדדים הטכניים. ועוד דבר שעשיתי זה בכל הזדמנות שהייתה לי, זאת אומרת אתה יוצר קשרים גם עם פוסט-דוקטורנטים אחרים, גם הם מקבלים משרות, הם מקימים מעבדות דומות, כל הזדמנות שהייתה לי ביקרתי וצילמתי כמה שיותר מעבדות, ומקבלים מזה המון המון רעיונות של מה כדאי לעשות, וזהו, זה באמת מה שעשיתי, ועם כל האתגר זה באמת משהו שבהתחלה נראה שאיך בכלל מתחילים, אבל בסופו של דבר מצליחים לעשות את זה, וגם לעזר בכל הקשרים שיוצרים לאורך הדרך בתקופה, זאת אומרת, אני מאוד ממליצה למצוא מנטור או מנטורית, בין אם זה בחול או אפילו בארץ, מישהו שהיה כמה שנים מעליכם בתקופה שעשיתם דוקטורט, ויצרתם איזשהו קשר, גם שיעזור לכם להגיש את המשרה, וגם שיעבור לכם הצעת מחקר, וגם שייתן לכם המון טיפים של איך מתחילים כזה דבר, זאת אומרת, אני התייעצתי באמת, לא להתבייש, פשוט להתייעץ עם כמה שיותר אנשים, זה כל כך חוזר, וגם היום, זאת אומרת, יש לי חברה שעכשיו התחילה משרה ומקימה מעבדה כמו שלי, וזה באמת תענוג מבחינתי לעזור ולתת את כל הידע הזה שרכשתי בהקמת המעבדה. זהו, עכשיו, זה בגדול הסיפור שלי למעבדה מבחינת הזמן. עוד דבר שהייתי מציעה לעשות, ואני באמת שמרתי על קשרים מאוד מאוד טובים עם המנחה שהיה לי בפוסט ועם המעבדה שהייתה לי בפוסט, וזה אפשר לי לעשות מדידות עד שהמעבדה תהיה מוכנה. עכשיו יש מעבדות שמוכנות תוך שנה, שנה וחצי, מעבדות יותר מסובכות לוקח להם יותר זמן. אני יכולה להגיד שהתוצאה הראשונה שראיתי מהמעבדת מכשירים, זה היה אחרי 3 שנים, ואיך שהגעתי, אז זה לא מתאפשר בכל תחום, אז כל אחד שיעשה לעצמו את האדפטציה שלו בהקשר הזה, אבל כשאני הגעתי, אני ישר ביקשתי איזשהו שטח, שיתנו לי שטח, עד שהמעבדה תהיה מוכנה, שיתנו לי שטח שיהיה מעבדה משלי, והצלחתי לאתר שם, ועשינו חלק מאוד מאוד גדול מהעבודה כבר, איך שהגעתי, באמת זה לא היה כמעט הקמה פה, חוץ מהמדידות על המכשירים, ובאמת המדידות על המכשירים, אז המדידות הראשונות שעשיתי היו בניו יורק, אבל זה מאפשר ככה להתקדם עם המדע ולראות דברים ולא לחכות לך 3 שנים, אז באמת לפתוח את הראש על עוד כל מיני כיוונים ואיך אפשר כן לייצר תוצאות יחסית מוקדם.
עכשיו, לגבי בעצם מה עושים כשמחליטים שרוצים לחזור הביתה או לחזור לארץ ולחפש משרה, זה קודם כל צריך להרגיש מוכנים ובשלים לזה לדעתי, כי אם מתחילים יותר מדי מוקדם, או שזאת אומרת, אז זה מעכב. זאת אומרת, אני עשיתי את הטעות הזאת, אני זוכרת שחיפשתי פוסט במהלך הדוקטורט, התחלתי מוקדם מדי, ואז אמרתי לעצמי שאני לא אעשה את זה בזמן שאני אחפש משרה. כי הבעיה שאם מתחילים מוקדם מדי לגשש, ואז אומר ליצור קשרים וכולי, לכתוב הצעות מחקר, להגיש מועמדויות, ואז אם לא סיימת את כל מה שאתה רוצה לעשות, או לא התקדמת מספיק בפוסט, אז בעצם זה יעכב לך את הפוסט, ואתה מבזבז הרבה מאוד אנרגיה מיותרת. אז באמת הייתי מציעה, שאם זה מתאפשר מנסיבות המשפחתיות, אני יודעת ששוב זה מורכב, אם מתאפשר, אז באמת ככה לא למהר, להרגיש בשלים, להרגיש שיודעים מה רוצים, ואז להתחיל לגשש. מבחינת איך שזה עובד בארץ, זה מאוד שונה מחול, כמו שאלון אמר, במכון ויצמן ספציפית, אין כל כך קולות קוראים, למרות שחלק מהמחלקות כן מפרסמות, בעיקר בגלל תחרות עם האוניברסיטאות האחרות, אז מנסים ככה, לפחות אצלנו במחלקה, כן מנסים, התחילו לאחרונה, כן קול קורא, בשביל שאנשים ידעו שזאת אופציה, כי הבעיה באמת הרבה פעמים, אז אני שמחה שנגיד על ויצמן לא יודעים שזאת אופציה, או שגם יש את הרתיעה הזאתי, וחבל, כי זה מוסד כמו כל, זאת אומרת, הוא מוסד מיוחד, אבל זה באמת מי שמעניין אותו מחקר ורוצה לחקור ויש לו חלומות גדולים לגבי השאלות המדעיות שלו, זה לדעתי ברמה הבינלאומית מבחינת המשאבים, אין שום דבר שהוא שווה לזה בכלל. גם חברים שלי שנמצאים בהרווארד ובאוניברסיטאות מעולות בחו"ל, אין להם את אותם, לדעתי, אין להם את אותם ריסורסס שבאמת אנחנו מקבלים בוויצמן ואת התמיכה האדירה הזאת. אבל בכל מקרה, אני חושבת שגם כשיש קולות קוראים במחלקות האחרות, זה לפחות בתחום שלי, ואני חושבת שגם בתחומים אחרים, זה המון עובד עם קשרים אישיים, אנחנו מדינה קטנה. כמו שאלון אמר, אני חושבת שבגלל שאנחנו מדינה קטנה, אז המחלוקות לא יותר מחפשות את האנשים הטובים ואת הכישרון ולא תחום ספציפי. אני חושבת שזה פשוט מבחינה טכנית בעייתי לחפש תחום ספציפית, כי הסיכוי שאתה תמצא מישהו בדיוק בתחום הספציפי הזה הוא קטן. וזהו, וכשאתם מוכנים פשוט לכתוב לראשי, זאת אומרת, זה מה שאני אומרת, לכתוב לראשי מחלקות, להחליט על המחלקות, יש כאלה שאצלי זה תמיד מחלקה אחת רלוונטית, אז זה לא רלוונטי אף פעם היה להגיש לו עוד מחלקות, אבל באמת יש אנשים שהתחום שלהם הוא חופף לכמה מחלקות, אז באמת ליצור קשר עם ראשי מחלקה, להגיד להם שאתם בפוסט, לבוא לתת הרצאה, גם כל הזמן לנסות, מתחילת הפוסט כדאי לנסות כל הזמן לשמור על קשר עם האנשים שאתם מכירים, שידעו לכם, שתהיו על הרדאר של מי שמחפש וכולי. וזהו, ולשאול אותם, זאת אומרת, להגיד להם, יש לי כך וכך, יש לי אח סיבי, וזה תקשורת שכבר היא ראשונית, הרבה פעמים יגידו לכם, אולי עוד קצת, הרבה פעמים יגידו, נשמח שתגישו מעמדות וכולי. אבל באמת זה השלב הראשון. וזהו, ואחר כך כשאתם מגיעים לג'וב טוק ולרעיונות, אז באמת אני חושבת שזה חשוב לדעת מה רוצים, מבחינת מכון, הרבה פעמים יעלה גם הסטארט-אפ, זאת אומרת, לא תמיד ממש כסף, אלא מה אתם רוצים, איזה מכשירים אתם רוצים, איזה סוג של מעבדה אתם רוצים, אז כדאי לבוא גם מוכנים לזה ולדעת מה אתם רוצים. יש כאלה שמפחדים ואומרים שאם הם יבקשו יותר מדי, אולי בגלל זה לא יקחו אותם, לדעתי זה לא קורה אף פעם, זאת אומרת, אם נגיד, לגבי ויצמן זה פחות רלוונטי, כי באמת ויצמן מאוד, מאוד נדיבים, והמטרה של ויצמן זה באמת לתת לתת לחוקר את מה שהוא צריך, ונגיד באוניברסיטאות אחרות יכול להיות שיש מצב שהסטארט-אפ הוא יותר מוגבל, ואז אפשר באמת לחשוב על משהו מודולרי, ולהגיד, אם יש כסף אני אשמח לקנות כך וכך, אם לא,
יש לי גם תוכנית על להקים מעבדה יותר קטנה, ולמדוד בשיתוף פעולה עם זה וזה בארץ וחול וכולי. אז אין מה לפחד, אני חושבת, בלהגיד בדיוק מה שרוצים. אני חושבת שזה יותר גרוע לא להגיד מה שאתם רוצים, או לפחד שימשכו הצעה או לא ירצו להציע לכם משרה בגלל שאתם תבקשו יותר מדי כסף בסטארט-אפ. וזהו, וכל הזמן, זאת אומרת, להתייעץ. הג'וב טוק, אני חושבת שהוא מאוד מאוד חשוב, זה הרושם שאתם עושים על מחלקה, במיוחד אלה שלא הכירו אתכם קודם, אז באמת להתאמן, להראות לכמה שיותר אנשים, להתייעץ, באמת לשאול כמה שיותר שאלות. אני חושבת שנגמר לי הזמן, נכון, שירה? אז אני אסיים פה ואני אשמח לענות לשאלות למי שיש. אז תודה רבה. יש לנו שתי שאלות בפייסבוק בינתיים, ובאמת יש לנו ככה כמה דקות אחרונות. אז שאלה אחת שנשאלת היא, האם יש חונכות לחוקרים מתחילים שמתקבלים? יש איזשהו ליווי מטעם המכון בשלבים הראשונים, משהו מוכן? כן, באמת, באמת, אני זה נשמע כאילו, אני נשמעת נורא מורעלת, אבל באמת המכון זה באמת סביבה נהדרת מכל כך הרבה בחינות, וזה גם הריסורס הזה שנותנים לך בתור, גם יש תוכנית שלמה של הרצאות של Young PIs, אלון דיבר קודם על קהילה, אבל גם למי שלא גר במכון, זאת אומרת, כן יש, בגלל שזה קמפוס יחסית קטן וזה מוסד קטן, אז יש הרבה יותר קשר בין המחלקות השונות. זאת אומרת, אני מכירה הרבה חוקרים מביולוגיה, זאת אומרת, יש באמת אווירה שהיא מאוד נעימה בהקשר הזה. אז גם נוצרים כל מיני מנטורים בצורה טבעית, או כל מיני חברים שהם שנתיים, שלוש לפניי, או בדיוק קיבלו קביעות שאני יכולה להתייעץ איתם בכל מה שקשור, וגם, זאת אומרת, יש אופציה של מנטורים רשמיים, זאת אומרת, זה בעיקר הבחירה שלנו, שואלים אותנו אם אנחנו רוצים מנטור, אם אנחנו לא רוצים מנטור, ואז באמת מוצאים מישהו שהוא מתאים, בדרך כלל זה יהיה מהמחלקה, וזהו, ויש משאבים, יש סדנאות למיניהם, ויש תוכנית ליווי עם אנשי מקצוע שאפשר ללכת עליה. אז באמת אני מרגישה שבאמת מכל הבחינות יש לי באמת את מה שאני צריכה, וזה באמת מאוד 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 נעים ונוח. אוקיי. שאלה אחרונה, לגבי הסטודנטים, איך הם מגיעים למעבדה, מי מממן אותם? אני מניחה שהם ממומנים על ידי המכון, אבל איך בעצם סטודנט מגיע אלייך את מייצרת את האנשים שאת רוצה לעבוד איתם? אז מימונים בכל האוניברסיטאות, וגם אני חושבת שבמכון זה בדרך כלל, זה תלוי באיזה שלב, זה בדרך כלל מגרנטים, פוסט-דוקים ודוקטורנטים ממומנים מגרנטים, או מהסטארט-אפ, זאת אומרת גם בסטארט-אפ בדרך כלל יש איזשהו סכום שמיועד לזה. ומאסטרנטים ממומנים על ידי מדרשת פיינברג. אבל שוב, גם במכון יש הרבה מאוד גרנטים פנימיים, שזה גם חלק מהמשאבים של המכון, וגם יש הרבה מאוד גרנטים פנימיים או מלגות לסטודנטים ולפוסט-דוקים, מהרבה מאוד סוגים. אז סך הכל, הרבה מאוד מהסטודנטים שלי למעשה ממומנים על ידי כל מיני גרנטים פנימיים. יש גם, שוב, מלגות חיצוניות ממשלתיות וכולי, שאם סטודנט מצליח לזכות זה גם אופציה. מבחינת איך שהם מגיעים, אז במכון באמת אין תואר ראשון, ויש גם כל מיני תוכניות במכון שבאמת מיועד למשוך סטודנטים מצטיינים מאוניברסיטאות אחרות, שנותן חשיפה אלינו, וגם הרבה מכירים ויודעים על המכון, זאת אומרת, אז מגיעים בכל מקרה. אני באופן אישי נותנת סמינרים במקומות אחרים, ומנסה, זאת אומרת, להחצן את עצמי גם בצורה הזאת, וכשאני מחפשת מישהו ספציפי לאיזשהו פרויקט, וזה אני פשוט מפרסמת בכל שיטה שהיא, יש גם את המערכת של המכון, אני מפרסמת בסושיאל מדיה וכולי, ואנשים כן מגיעים מכל האוניברסיטאות,
זהו, זה לא, זאת אומרת, זה לא מאוד מסובך העניין הזה של הסטודנטים. שירה, אני יכול רק לחדד את העניין של שיהיה לסקירה של גרנטים פנימיים, זה משהו שהוא גם יחסית ייחודי למכון. במכון יש בערך 100 מרכזים, מרכזים ומכונים, שלמעשה הם נושאים, הם בנושא, וזה למעשה קרנות צמיתה קטנות, בין 10 ל-30 מיליון דולר כל אחת, וכל שנה הקרן הזו מוציאה קול קורא פנימי במכון. זה לא גרנד, צריך לכתוב עמוד, חצי עמוד, לפעמים בלי, לא צריך preliminary data, והמטרה היא באמת לאפשר מדע שלא תמיד יכול להיות ממומן על ידי קרנות חיצוניות. אז אני, אם אני בהערכה גסה, אני חושב אולי 50% מהמדע, מהעלות, לתפעל מעבדה, לא משנה אם זה משכורות או consumable או הוצאות אחרות, בסופו של דבר מגיעים מכספים פנימיים. לא מכספים חיצוניים, וזה game changer הרבה פעמים, במיוחד עם NERC, מ-ISF או מ-GIF, זה ממש משנה מאוד את האופי, את הדרך, את היכולת לעשות מדע שהוא מדע תחרותי, אז חשוב לזכור. אוקיי, תודה. בתור מישהי שככה, פוסט-דוקים שמחפשים להבין מאיפה הממונים מגיעים, ואיזה עוזרי מחקר, ואיזה סטודנטים נוספים יש במעבדה, זה נשמע ש... יש כל מיני אפיקים בעצם שדרכם אפשר לגייס סטודנטים מצוינים למעבדות. זמננו תם. אני רוצה להגיד תודה רבה לפרופסור חן ולדוקטור קירו וללינה מצוקרמן כמובן, על הבמה ועל ההזדמנות לשמוע כל הוובינרים, אבל גם במיוחד בוובינר הזה על מה שקורה בוויצמן. ואני ברשותכם קוראת לכל מי שמאזין לנו ויאזין לנו לפתוח את ערוצי התקשורת, לגשת, לשאול, לברר, להיות פרואקטיביים, וכמו שאמרת, להעיז להציע הצעות גדולות ולחשוב בגדול על המדע ואיפה יכול להיות לו בית חזרה בישראל. וגם העיקר שתחזרו, זאת אומרת, פחות חשוב איפה, יש המון ספייס, אז חשוב ש... תחזרו, ומבחינתנו במיוחד בימים לא פשוטים אלו, אני חושב שכל אחת ואחד מכם שיכול ורוצה ויסכים לחזור, כי זה לא רק אתם, זה גם המשפחות שלכם, זה הניצחון הגדול שלנו, אז כאילו פנייה אישית ממני, ויש לי גם שם כמה חבר'ה שלי שאני יודע שפחות אחד נוסף, אז לעשות הכל כדי כן לחזור. אז תודה רבה, ולינה, תודה רבה לך. תודה לכם, תודה רבה. לאחים, ג'מי ואריק, על כל התמיכה הזאת, הם עושים מעשה גדול. אז תודה רבה, שירה, תודה לך, וגלעד, כל שם, אורן. תודה רבה. להתראות, לילה טוב. להתראות.